קורה חברים, כאן רונן, והיום נשחק במשחק שוד רד. אוקיי, בואו נתחיל. טוב. חכה, זה יעלה. אני אעצור את הסרטון ואני אחזור לכם כשזה יעלה. טוב חבר'ה, הנה זה עלה. אוקיי, בואו נתחיל לשחק. ביטר הכי טוב בעולם, יו. מה אתה אמרת? אתה הביטר הכי טוב בעולם. יאללה. זה משחק יריות. כיפי שהדוד שלי הראה לי. אם תרצו תקליטו. אוי, איש. לא. יש. שואו. יאו לך. מה? צלף. באמת. יהרוג את מי שהרג. יש לו בסניף אני מקום אחרון. לא נורא. אנחנו ננצח. הנה, איש. או. תש. תאכל איש. תאכל. תש. איש, תאכל. אוי, תאכל את האבק שלי. תאכל את האבק שלי. תאכל. לא. אין לך סיכוי מולי. יש. שנייה, הרגתי אותו. נו, בום. הרגתי. אוקיי, אני חיים. איזה אני מקום. יופי, שלי. נח. או, הנה איש. לא, הוא הרג אותי. 48. טוב, אני מקום שישי. למה? נו. כסחים אותו. היום נעלה ללבל 4. הסרטון הראשון של הערוץ, כן? נעבור פה ככה בזריזות. הופ. אוי, יש משהו? הופ, סבבה. עכשיו נהייתים איש, סיונרה. איש, הופ. טיש. צריכים להרוג אותו. טיש. לא. יש, הרגתי. יופי. מאוד. יאללה. מה זה עושה? שכחתי כבר. מה זה עושה ליאור? חשוב. מי זה יורה פה? אני לא רואה כלום. לא פצצה. היא הרגה אותי. הפצצה הרגה אותי. מקום שבעי, לא נורא. מה? לא! נראה להם מה זה. זה יהיה אולי סרטון של שעה. בואו נלך עוד. יאללה. קוצרים פה את כולם. איש. טיש. הרגתי. טיש. היי לא. לא פצצה. לא. פליז, לא עליי. רק לא עליי. בום. תאכל. נו, מה יש לו? מה, הוא משוגע? אני לא יכול לראות בו. זה לא פייר. אני הריתי בו. טוב, אני אברח ממנו. לפני שאני פסל סתם ככה. כשלפעמים נפסל לבד. אין רואים? אמרתי.
קיצור, אין לי כוח. מקום עשירי. יאללה, אסור לי להיות מקום 11. 3, 2, 1. אוקיי. חבר'ה, תקשיבו. אנחנו נעשה פה בלגן. יאללה, בוא נלך. נהיה מקום שלישי, לפחות. אני אנסה לא להיות מקום אחרון. הופ, תוכל. רואים? מקום שמיני לפחות. הופה. טוב, חבר'ה. מקום שמיני, זה לא כל כך טוב. אבל נשתפר. אתמול התחלתי את המשחק. אז לא נורא. אולי יום אחד אני אעשה שידור חי. כי לא בא לי עכשיו לעשות שידור חי, אין לי כוח. אוקיי. כמה גולד? 0. אין סיכוי גולד. יואו! אתה יכול לקנות את העולה הזה. כמה הוא עולה. אני אולי אקנה אותו. אחר כך אני קונה אותו כשאני אהיה בלב עליו. טוב, אני אקנה אותו. לא! אין סיכוי אני מבזבז גולד. טוב, נבחר רובה החדש. הנה, נבחר אותו. בינתיים. ונתחיל לשחק. חבר'ה, אני אוהב את המשחק הזה. זה המשחק היחיד שלי, ואני אקליט עוד משחק. אבל בינתיים לא. זה משחק כיפי. הנה, נגיד דוד שלי הכיר לי את המשחק אתמול, ואז בתוך שבוע הוא עלה ללבל 3. נו. טוב, חבר'ה, תקשיבו. אולי נעשה את הסרטון חצי שעה. חבר'ה, סליחה על הרעש. טוב, אני אשים קול. מה קורה, חביבי? הופה, תוכל, בום. אוי לא. אבל לא, צלף מניאק. זה בן זונה, אני הולך להרוג. כן, תעשו לי סאב, לייק. אם אהבתם את הסרטון. ותבקשו ממי בסכין לא לעזוב את הערוץ. אני אומר מה עם פה שלך. לא עליי. מה צלף עכשיו? מה צלף? מאיפה בא לי עכשיו צלף? זה צלף מניאק. כן, אני אבחר בשטח. אני אתמול בחדש. לא הסתכלתי. כמה אחרון.
חדש. תאכל. לא, הרגתי אותו במרפאתי. טוב, איזה מקום. אני הולך לעבוד. אני הולך לפרור. סבבה, לא הצלחתי. אוי, לא. לא נורא, בום. תאכל. לא. לא! צלפניק. בא לי גם צלף. לא הרגתי. טוב חבר'ה, אני חוזר למשחק. לא, אני במקום אחרון, זה טוב. זה רע מאוד שאני במקום אחרון. אוקיי, סבבה. לא. אני הולך להרוג אותך. איזה מצלמות. מה עכשיו? מה זה הוציא אותי מהמשחק? למה? משהו מעצבן אחד במשחק הזה, אז מוציא אותך לפעמים מהמשחק. טוב חבר'ה, סבבה. עשיתי את הדבר. זהו. אני בחיים סתם. יאללה, משחק. אני בלבל 3. אוקיי חבר'ה. יש עוד מלא משחקים. אני מחפש עכשיו משחק. משחק מגניב. מה קרה? בוא, אפשר להוריד קלאש רויאל, אבל לא בא לי. נוריד קלאש. אני באמת, בין החמש, קוראים לי שם רונן רבינוביץ' ז'קובסקי. לא, רונן
מדלת 3. לא, צריך לשנות את השם שלי, כי אני לא בדלת 3. אני ב-3 חבר'ה. ותעשו לייק, סאב לערוץ שלי, כי זה החופש הגדול. מי שלא ראה את הפרודיה, תראו. טוני, שים לכם את הפרודיה. אוקיי, אפילו אני אשים פה רמקול. יש לי פה רמקול. ואפילו אני אשים רמקול. בשביל זה. הנה, שמעתם? עכשיו אני אשים. למה צילמתי את זה? הנה, BM. סבבה. הנה. בואו תראו, אני יכול לעשות שידור חי. אני אקרא לכם. עזוב אותי. אני אקרא לכם שאני יכול. מה התחלת התוכנית? התוכנית הייתה כבר! יוטיוב, אני אהרוג אותך. To do move. מה זה to do move? To do bomb. Hey, to do bomb. Hey, to do bomb. Hey, to do bomb. Hey. אוקיי, חבר'ה. תקשיבו, מה שנעשה עכשיו, זה ניקח שיר. נראה לי כל המדינה מכירה את השיר הזה. אוי, עכשיו זה נעשה. באמת. השוטרים רצים מימין לשמאל. עמית רחומיניו. ונתיסה. המנהלת. איך הגעתי להתייצב במשרד? תתייצב במשרד? יש לי ג'יני בקל. ונפגע פה מיד. איך פספסנו? השטג התחלנו. תארגן שלטים ובפיפה. בדוק את חצות כהכנה. אחרי זה נטביע מדוזה. כל יום חג נחזור נע. נתעורר ב3 וחזור נע. חצי ארץ נשים לקריטים. ומי שנשאר אז נקב על בננה. מסתיר תעודה מהורים. נכשלתי הכל, איקס. גם אם יש לי מיליון חיסורים. דברו אליי כולה סגל מורים. המהבים שוב הקיץ מתלקח. כולם מכורים לספינרים והוברבורג. סוף שנת הלימודים בואו נעשה שמח. איזה כיף נגמר בבית ספר ועכשיו מתחיל החופש הגדול. החופש הגדול. החופש הגדול. אין בית ספר. הורמון חול. דרגון בול. שמתי גול. יושב לי בדד ובוהה בקירות, אפילו ישן בלילות. ביליתי בחוץ מעט 7 דקות. הבטחתם אטלנטה גם בוזים בין אבא וסקי בחרמון. בסוף אתה בבית שותה שמן זית ועושה שוב את גר קינמון. הלוואי לא יגיע ספטמבר, מתפלל לי שחק בבית ספר. קלחים לא נחים עד הקבר, לא לחלום, נקס ספר. חבים שוב הקיץ מתלקח. כולם מכורים לספינרים בהוברבורג. בלימודים בואו נעשה שמח. אחרי זה כיף נגמר הבית ספר. עכשיו מתחיל החופש הגדול. החופש הגדול. החופש הגדול. אין בית ספר. ארון חול. דרגון בול. שמתי גול. טפי. נתן כך שאני עושה את זה. רצפה לבה. יש נחל של קייטנות. מחכים שם בחינם שוקו ולחמניות. אנחנו פוצץ אחלה של מחיר. מה 2,000 שקל חודשים? אבא שלי עשיר.
שקל, לא נרשום. אין רוזן, שים מזגן. בלי בית ספר, זה מושלם. אז זה טבע, אז הוא קם. בוא נשים את ההילוך המהיר, שיהיה כבר. הבטחתי חצי שעה. שנשים משהו של 10 דקות. ואני מגיש שיר לאמיר, ויש גולדון ז"ל בהופעה באשדוד איכס. מי אוהב אותו? מה יש בשידור חי? אוקיי, מה יש עוד? שידורים חיים. שידורים חיים. בוא תראו בוקספוג. בטח בוקספוגים. בוא נכתוב בוקספוג בחול. בוקספוג. בוא נכתוב, שנייה. איך נראה גוסומו? איך? מה השמש? אין לי כבר שמש. בוא נראה מה רציתי. כן. איך נראה בוב פוג בסין? הנה. בוקספוג פרודיה, עלק פרודיה. בוקספוג הסיני, בא לי לראות את זה. מצחיק עלק, בוא נראה. טוב. Are you ready, kids? I can't hear you. מה, גם את זה עשו במוזבין. כמוני. What's on the secret? Love pirates and always want more. If world domination is something you wish, then stop asking questions and we all get rich. בחור זה נעצר. כל האמת על בוקספוג. מה זה? מה כתוב פה? אם ככה לכעוס, הייתם רוצים סקווידוויד, כן? מה יש רק? אוקיי חבר'ה, נראה לי. לא נראה לי. אולי, מבחן, האם אתם רואים את הטעות? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, מה קשור לטעות? מספרים הפוכים, סתם. שטעים. טוב חבר'ה, נראה לי נסיים פה את הסרטון. כן, במושג הזה. הנה זה 15 סרטים. הנה, זה כן. הנה טוב חבר'ה. Говорят, что дети не любят учиться. Они любят, но только с удовольствием. Сейчас в детской категории ведь... זה סרט כזה של חיות, ובעצם בכל מיני ארצות שונות השדרי חדשות שם נראים שונים. בעצם בארצות הברית השדר חדשות הוא בעצם צבי, ובסין השדר חדשות הוא בעצם פנדה. כמו שאתם רואים, זה ממש מטורף איך שזה אותו סרט אבל שינו דברים. וכמו ביפן, כמו שאתם רואים, זה סוג של כזה בונה. אני לא יודע מה זה אפילו, זה בונה, סוג של בונה כזה. אז כמו שאתם רואים, בכל מדינה זה נראה שונה. ובאוסטרליה בעצם יש קואלה, שזה ממש ממש מצחיק. הייתם חושבים שיש אני הבנתי למה הם עשו את זה קודם. אחד, כי זה החיות שיש להם רק בארץ ויש אותם מלא. בגלל זה. אל תתקשרו ל-666 ב-3 בלילה, ממש מפחיד. אני אתקשר. תראו באוסטרליה, אבל לא, זה קואלה, אבל זה עדיין ממש מגניב. והקרטון הבא שיש לנו זה אינסייד אאוט, שבעצם החליפו שם בסין ובארצות הברית את המאכל של הילדה הקטנה. אם אתם רואים, בארצות הברית זה ברוקולי, ואם נעביר ישר לגרסה הסינית, אתם יכולים לראות
שזה בעצם לא ברוקולי, כי איכשהו בסין או משהו, ביפן הם אוהבים ברוקולי, אז אם תסתכלו בגרסה הסינית או היפנית זה בעצם הופך לפפר, לפלפל ירוק, שזה ממש מוזר איך שככה מחליפים את זה בין סדרות לסדרות, או סרטים, זה סרט, זה לא סדרה. אבל כן, יש עוד סצנה ממש מהסרט הזה שהחליפו שם כל מיני דברים, וזה בעצם סצנה של סרט ספורט. בעצם כשהסרט נוצר שמו סצנת ספורט כדורגל, אבל בארצות הברית כדורגל הוא לא ספורט כל כך פופולרי כמו בארצות אחרות, אז החליפו בארצות הברית את זה להוקי, כמו שאתם תראו עוד שנייה, כי זה בעצם מנסה לגעת יותר בקהל האמריקאי שהוא לא כל כך אוהב כדורגל והוא מעדיף הוקי. והסרט הבא שלנו זה טוי סטורי, בעצם כולם מכירים את הסרט הזה, ובעצם שבת שנות אור מדבר, יש דגל של ארצות הברית מאחוריו, שבארצות אחרות זה יכול להיות מוזר שפתאום יהיה כזה דגל של ארצות הברית, אם אתה רואה את הסרט בהונגריה או משהו, זה יהיה ממש מוזר. אז מה שבעצם היוצרים עשו זה הם שמו מאחורי בת שנות אור בעצם את כל כדור הארץ, שזה בעצם פותר את הבעיה הזאת של דגל מסוים, כי בעצם כולנו גרים בכדור הארץ, אלא אם אתם חייזרים, כן? והסרט הבא שלנו זה מפלצות בעם, מאנסטר יוניברסיטי, שבעצם היה פה בעיה כמו שאתם רואים, עם השלט מאחורה, שבעצם זה רשום באנגלית, אבל אם אתה צופה בזה ברוסית או משהו, אז פשוט מחליפים את זה, אז כמו שאתם ראיתם, החליפו את הכתוביות שם מאחורה. ועוד משהו ממש מטורף שעשו, זה בעצם העוגיות האלה, שהוא רושם לו בו Be My Pal, שאם אתם מדינה אחרת, בעצם זה באנגלית ואתם לא תדעו את זה, אז מה שעשו בארצות אחרות ואיך שינו את השפה. הפכו את זה, פשוט שמו סמיילים על העוגות, שזה בעצם סוג של שפה אוניברסיטלית, כולם יודעים שסמיילי זה תהיה חבר שלי או משהו כזה. אבל חברים, אני מאוד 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 מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם... אוקיי. בואו נראה מה את זה. כי יש לנו עוד 4 דקות. אז אפשר. יואו. זמן לבדוק. והפעם, כך תחסכו בביטוח הרכב הפרטי כשיש לכם במשפחה רכב נוסף מהעבודה. חברה ורכב פרטי. זה הכל מפסטלים. אומייגאד, מה זה? לפני שאנחנו מתחילים בסרטון המטורף הזה, חברים, אל תשכחו ללחוץ על הכפתור, יירשם כמנוי, זה עוזר לנו מאוד מאוד, ובואו נתחיל. אחר כך אולי נראה. מה קורה חברים? כאן רון מהפאק 30 בסרטון חדש ממש מטורף של אתגר השלוש בלילה. היום אנחנו הולכים לראות מה יקרה שנתקשר ל-666 ב-3 בלילה, ממש מטורף. שמעתי סיפורים ממש מטורפים חברים, גם אני ממליץ לצפות בסרטון הזה עד הסוף, כי שמעתי שבסוף קורה משהו ממש מטורף. אז בואו לא נבזבז זמן, תנו לייק אם אתם רוצים עוד סרטונים, ובואו נתחיל. So here's the number 6. אוקיי, הנה מראה לנו את המספר 6666. יש שאומרים שזה מספר של השטן. His time. אוקיי. Hold on a sec, guys. היא ממש לחוצה, אתם רואים אותה, היא מסתירה נשימה. זה ממש מלחיץ, כי באמת גם אני הייתי נלחץ. שעמום. איפה אתם יודעים? 666, המספר של השטן, ולא רק שזה, אתה מתקשר לשטן, אתה מתקשר לזה ב-3 בלילה. אתה מתקשר גם עם המצלמה, עם הפייסטיים. אומייגאד, מה יקרה? אומייגאד, ענו לה! הוא ענה לה! הוא ענה לה וניתק, מה לעזאזל? What was that? Was that the devil? זה השטן? מה זה היה? Stuff. מי ענה לה? לא ראו כלום, היה פשוט שחור כזה. Should I call him back? No. היא עכשיו שואלת, כדי להתקשר אליו חזרה, היא לא יודעת מה לעשות. אומייגאד. מה זה הדבר הזה? מה נראה לי שזה אמיתי? אני אתקשר לשטן ב-3 בלילה. פשוט שחור כזה.
היא עכשיו שואלת, כדי להתקשר אליו חזרה, היא לא יודעת מה לעשות. אומייגאד. מה זה הדבר הזה? מי ענה לה? דסה. זה הצעה. No. דן? לא ראו כלום, זה בטוח, היא הראתה את Guys, הפייס שלהם, comment ראו down שחור below. כזה. What do you think I should do? אומייגאד. I don't know. I'm gonna call him back היא הולכת להתקשר אליו חזרה. so we actually get to see who this Ashley is. But אומייגאד, היא משוגעת על כל הראש, היא מתקשרת לך עוד פעם. אומייגאד. שקרה 6. היא מתקשרת עוד. אומייגאד. אוקיי, בוא נראה. הוא ענה לה. אומייגאד. who is this? אומייגאד, מה זה? אין לי מילים. מי זה ענה לה ודיבר? נראה לי הוא כבר עשה את הסרטון. רגע, בוא ניכנס לערוץ שלו. אז זהו, זה מה שיש לו בערוץ. טוב חבר'ה, לייק, סאב. תעשו לי לייק, כן, סאב. ואל תשכחו להירשם לערוץ.